אז היינו שם הרבה הפגנות, עם הרבה מאוד גז מדמיע. אני זוכר שפעם אחת נסענו, הפגנות תמיד היו ביום שישי אחרי התפילות, בצהריים. אני זוכר שפעם אחת נסענו כמה אוטובוסים מתל אביב להפגנה בארם, בגבול בין ישראל והשטח הכבוש. נכנס חייל לבדוק מה יש באוטובוס, חייך אלינו חיוך רחב, אמר שיהיה בהצלחה, ומה שכותב, זה נראה לי מוזר. לא הייתי רגיל לזה. ואכן, התחילה ההפגנה, וברגע שהתחילה הייתה התנפלות על ההפגנה כמו שלא ראיתי הרבה פעמים. גז מכל הצדדים, כדורי גומי וכל הדברים האלה. רחל מצאה מקלט באיזה חנות רחל, אני חושב שכבר הזכרתי, רחל בגלל המחלה שלה, מחלת כבד, היה אסור לה בשום פנים לשאוב גז. זה היה בשבילה ממש סכנת חיים. אז היא ברחה לתוך החנות, הזבנים מיד אימצו אותה, ואז היא שלחה את אחת המפגינים אליי שאני אבוא גם לחנות הזאת. ולצערי, אחרי שרחל מתה, היחסים כבר התרופפו. סיחן סליימי נבחר לראש העיר של ארם, והחומה נבנתה כך שהיא מפרידה בין ארם וירושלים. במשך כמה זמן מצאנו פרצה בחומה והסתננו פנימה, אבל גם את הפרצה הזאת אני חושב שסתמו, והיום ארם זה חוץ לארץ, כאילו. פעם אחת עשינו הפגנת זבל. המזבלה של ארם הייתה בכיוון לקלנדיה, ויום אחד רצו להפריד בין המזבלה ובין העיר, בין העיירה, ולא היה מקום אחר להשפעה. עשינו הפגנת השפעה במגרש ההשפעה. הכל זה היה לפני שבילעין הפכה למרכז ההפגנות שלנו. אבל יש לי לב חם מאוד לארם, וזה תמיד הוכחה, כל הדברים האלה הם תמיד הוכחה בשבילי עד כמה קל להתחבר לפלסטינים, עד כמה קל להתחבר במאבק, עד כמה קל ליצור ידידויות אישיות. וכל אלה שמדברים על שתי מדינות כדי להפריד, ההפרדה היא המובילה כאילו לרעיון שתי המדינות. זה שטות גמורה. רעיון שתי המדינות מחייב, לדעתי, התחברות בין שני עמים. התחברות שאפשרית רק אם כל אחת משני עמים מרגיש שיש לו בית עצמאי משלו, בטוח, ואז עם גבול פתוח, לדעתי, ואני בטוח בזה לחלוטין, על סמך ניסיון של כל כך הרבה שנים, שברגע שיש שתי מדינות והגבול יהיה פתוח,
תהיה התחברות בין שני העמים בכל מיני מישורים, קודם כל במסחר, בתעשייה, ודאי, אבל גם ייווצרו ידידויות והתחברויות, וחבל שזה עושים את הכל כדי לקלקל את זה.